בקלי קלות המותג והסלוגן של לי קרביץ. תראו איזה לביבות עוגת גבינה משגעות הכנתי, צ'יק צ'ק ובקלי קלות, לא צריך אפילו מיקסר, מערבבים, שמים במחבת ומקשטים במה שאוהבים. אז מי שרוצה את הקישור למתכון שיסתכל בתוך הסרטון בבועה מצד שמאל, או בכותרת, או בפרופיל שלי, בפייסבוק לי קרביץ, או ביוטיוב שלי בקלי קלות המותג של לי קרביץ, ותוכלו להכין למשפחה ולחברים מלא מתכונים טעימים והכל צ'יק צ'ק ובקלי קלות. אז גם תשתפו את הקליפ, גם את הסרטון וגם את הערוץ שלי. אז כדאי להירשם, זה הכל בחינם ובקלי קלות, מלא מתכונים טעימים למשפחה ולחברים, לאירועים, לשבתות, מה שאתם רוצים. ברוכים הבאים שוב לבקלי קלות המותג של לי קרביץ, לכל הצופים שלי בארץ ובעולם. Welcome to my channel. והיום אני רוצה להכין לביבות עוגת גבינה. כמה טעים וקל להכנה, צ'יק צ'ק מערבבים, לא צריך מיקסר, שמים תוספות שבה, וזה יוצא מה זה טעים ומפנק לכל המשפחה. אז איזה טעים לנו. Today we make פטי צ'יזקייק. אז קדימה לעבודה, let's do it. יש לי כאן גבינה לבנה 250 גרם, 250 גרמס. עכשיו בחול אין את הגבינה הזו, white cheese, אז אתם שמים גבינת שמנת, קרים צ'יז, אוקיי? ישר לקערה. put in the bowl. מאוד קל, מאוד זריז. אוקיי. כעת אני מוסיפה תמצית וניל, ונילה אקסטרקט, כפית אחת, 1 טיספון. אני מוסיפה סוכר לבן, white sugar. מי שרוצה תחליף יכול להוסיף במקום סוכר אז ממתיק, אוקיי? sugar free you can use. אז 2 כפות, 2 tablespoons white sugar, 2 כפות או ממתיק לפי הצורך, 2-3 כפות. אוקיי, זה גם יצא לכם מאוד מאוד טעים. אנחנו עשינו אתמול ככה לביבות אחרות, עוגת משפך, ממש טעים בלי סוכר, לא מרגישים אפילו שזה נטול סוכר. אני מוסיפה אבקת אינסטנט פודינג וניל, וניל פאודר, ככף אחת. אם יש בלי סוכר, אז אתם יכולים להוסיף, אם אין בלי סוכר, אז במקום זה תוכלו להוסיף כף של קורנפלור, אוקיי? כף אחת, 1 tablespoon. אני מוסיפה אבקת אפייה בייקינג פאודר, כפית אחת, 1 טיספון. זה חצי חבילה. אני מוסיפה מלח, סולט, מעט, קורט, רבע כפית, קורטר טיספון. כעת אני מוסיפה שמנת חמוצה, סאוור קרים, אבל לא את הכל. אני אוסיף כף אחת, ככה יפה, 1 טייבלספון. לערבב, מיקס. תבדקו שזה גם טוב לכם מבחינת מתיקות והכל. בסך הכל מה שנותר להוסיף זה עוד ביצים וקמח, אוקיי? אז אפשר עם מטרפה גם לערבב, ומי שרוצה פה גרדת לימון, למון זסט, אתם יכולים להוסיף, אוקיי? זה בסדר, אוקיי. כעת אני מוסיפה 2 ביצים, 2 eggs. אפשר לשבור למכל. תבדקו שאין
כל מיני דברים שלא צריכים להיות כאן. 2, אוקיי? לערבב, מיקס. אני מוסיפה צימוקים, אפשר את הקטנים, רייסנס. אם הם גדולים אפשר לחתוך אותם, אוקיי? בערך כף וחצי, 1 טייבלספון, אוקיי? מה שגדול אפשר לחתוך, אם יש לכם גדולים, אני אלך על הקטנים. אוקיי? אפשר להוסיף כאן אוכמניות טריות או קפואות, בלוברי, very tasty. כעת אני אוסיף קמח לבן מנופה, white flour. ככה כפות יפות, מלאות. 1, 2, 3. אוקיי? ויכול להיות שאני אוסיף עוד כף אחת. זה תלוי בבלילה. אם היא יותר מדי בלילה, אז צריך להוסיף עוד. אוקיי? אני אוסיף עוד כף אחת. white flour, 4 כפות, 4 tablespoons, אוקיי? זה בסדר. It's okay. אז 4 כפות קמח, תראו. אתם רואים כמו עוגה פחושה. לקקייק. אוקיי? אז זה מוכן. כעת אני שמה מחבת על הגז, פן אונדאית. אני לוקחת חמה, בוטר. אפשר עם שמן קנולה, אבל חמה זה מעשיר. עוגת גבינה, בדרך כלל יש שם איזה שומן כמו חמה, שמנת, קרם שמנת, גבינת שמנת, אוקיי? נשים בערך איזה כפית, 1 teaspoon, לא על אש גבוהה, מידיומית, שזה לא יישרף. עכשיו אני אקח כף, ספון, ואני אקח מהבלילה שלי, ואני מניחה, אוקיי? פוט. בערך דקה, דקה וחצי כל צד. 1.5 minutes. אוקיי? אם אתם רוצים לשים כאן חמוציות או בלוברי, אוכמניות ככה מלמעלה, זה מאוד מאוד יפה וגם מאוד מאוד טעים. אוקיי? ומי שרוצה יכול לשים טיפה ריבה ולחסות עם עוד שכבה של התערובת הזאת, אוקיי? מה שמוכן להפוך לצד השני. Turn up to the other side. אוקיי, בזהירות. תעשו על אש קטנה, נמוכה, או בינונית, מידיומית, שזה לא יישרף. אוקיי? זה יהיה גם מוכן מבפנים. לעוד בערך כדקה, דקה וחצי,
1.5 minutes, אוקיי? אם אתם רואים שחסרה חמה קצת, אז להטות את המחווה עד שהחמה ככה תרד לה, או להוסיף עוד מעט של חמה. מה שמוכן להוציא לצלחת, אוקיי? It's ready. אתם רואים? אז לא על חום גבוה מדי, שיהיה גם בפנים מוכן, אוקיי? תראו איזה יופי. אוקיי. לאכול כמובן חמים. עכשיו אפשר לקחת אבקת סוכר או כמו סוכר, שוגר פאודר, אוקיי? בכיף. אוקיי? זהו, אפשר שזה יהיה עוד יותר ככה מושחת, אז אפשר לשים גבינת מסקרפונה לקשט, או גבינת שמנת, או שמנת חמוצה, סאור קרים, קצפת כמובן, אם רוצים פירות, פירות יער, אבל לא חייבים, אוקיי? אז כל אחד שיחליט מה בא לו, ווחמניות טריות, אפשר לשים, או תותים, וואו זה יהיה משגע, תותים טריים, או ריפל תות, מה שאתם ככה בכיף, או כמובן ריבה, או ג'ם, אוקיי? מה שבא לכם, קשטו, תכינו, או רק סוכר, אבקת סוכר, הכל מתקבל פה, זה גם טעים בלי התוספות, אוקיי? אפשר לקחת ריבה, ג'ם, ולקשט גם, אוקיי? קונפיטורה, שיש חתיכות של דובדבן. אוקיי. לפני ששמים את הריבה, אפשר קצת לבזוק על השמנת, קצת סוכר, אבקת סוכר, אוקיי? ואם יש לכם אוכמניות, בלוברי, או תותים, אפשר לשים, לא חייבים, ככה בכיף. תות זה יותר ככה צבע דמדם יפה, ותראו זה יופי. ראיתם? לביבות עוגת גבינה משגעות, ממש טעימות ורקות, כמה שזה טעים וקל להכנה, שכל אחד בקלי קלות יכול להכין. אז איזה כיף, תכינו, זה ממש ממש טוב. אז גם תשתפו את הקליפ שלי על הדרך, גם את הסרטון וגם את הערוץ שלי בקלות, המותג שלי קרביץ', שתוכלו להכין למשפחה ולחברים מלא מתכונים טעימים ומפנקים, וגם תרשמו על הדרך, אל תשכחו. אז אנחנו נתראה בסרטון הבא, להתראות, ביי ביי, thank you very much.